מה את אומרת? היו מעצרים של השב"כ? אמרתי לו, אל תתחייב בתקשורת, אמרתי לו. טוב, בסדר. לא, אני רגוע, אני בסדר. לא נכון. לא משיגת בכלל. היה הכל סבבה. שב"כ, פתח מיד. מי זה? פתח מיד את הדלת, לא שאני פורץ. שולשית עליי. כן, דקה, אני פותח את הדלת. שנייה, אני מחפש את המפתח פשוט. רגע. 2 שניות. כן. אל תספון לדלת. כן, שנייה. כל טוב. בוקר טוב, שב"כ. עכברו יושב פה. יש פה מישהו איתך בבית? לא, אני לבד. יופי. אתה עצור על אלימות ובנייה בשטח לא חוקי. אני רואה צאן. לא עשיתי שום דבר, אתה יודע את זה. אתה מתחכם, אני אעזוק אותך ויקח אותך. אתה לא צריך לעזוק אותי. אני אסתדר לבד, שוטר מניה, כלב, נאצי, עוכר ישראל, זבל, שמאלני, מניאק. סתום את הפה! יש עוד מה לקלל? אני אכסח אותך. מה קרה, נפגעת? ירו לי ביד. איי. שום דבר, זה רק סריטה. בוא, אתה יכול לסחול לפה? בוא, תסחל. מכובד. תחזיק חזק. תחזיק עם יד השנייה. אדוני, אתה גם נפצעת. שום דבר, זה רק סריטה, הכל בסדר. אתם מדי קשוחים. אתה יודע מה? בוא נעשה את החקירה כאן. פה? אני לא רוצה בעיות. אתה בטוח? שום בעיות, הכל בסדר. אתה בטוח? כן, אני בטוח. יש לך קפה? כן. זה קפה חושרמוטה. מהקינת המקומית. ייצור ביתי, טרי מהיום. הופה, איזה יופי. אתם מבינים טוב בקפה המתנחלים, אה? אנחנו אלופים בקפה. אלופים. סחטן עליך, אחי. אחי? מה, אנחנו אחים? כן, אחי. באמת, אתה גם דווקא די בסדר. יאללה, בוא תעשה את הקפה, יש לי כבר בחילות מהקפה של התחנה.